אנשים, ותודה שחזרתם לעוד סרטון שלי. נכון, היום בבוקר הבטחתי שהסרטון הבא שלי יהיה בערב, אבל הוא לא. ביקשתי מכם לכתוב לי שאלות בתגובות, ורק אליאן כהן עשתה את זה, ומסתבר שלא ראיתי את כל השאלות שהיא כתבה. אז השאלות שבסרטון הקודם הם היו חלק א', ועכשיו זה חלק ב' של השאלות. אז בואו נתחיל. שאלה מספר 1. אוקיי, השאלה הראשונה היא כזו, מה השם שלי? אוקיי, אז קוראים לי עמית. זו הייתה השאלה הראשונה פשוטה. שאלה השנייה, בת כמה אני? אני בת 12, עוד חודשיים וחצי. שאלה שלישית, אם יש לי חיית מחמד? כן, חתולה, וקוראים לה קוקי, בת 1.5 שנה. שאלה רביעית, מה הסדרה האהובה עליי? היא ביג טיים ראש, תבין, אני אוהבת לראות סדרות באנגלית כי זה מעשיר את אוצר הפעילים שלי. ומשם אני למדת את כל המילים באנגלית, ובואו נראה אם יש פה קולה. אחרון, שימו לב, אחרון. טעים. חכו. נפתח. השאלה הרביעית היא, מה הסדרה שאהובה עליי? היא ביג טיים ראש. סדרות באנגלית גורמות לי לשנות את הטקסטים שלהם, כי אני כבר יודעת את כל הטקסטים שלהם בעל פה. זה הסימן של לוגן, מי שמכיר, כן? זה הסימן של לוגן שהוא מפשל, הוא נותן בוקס. כזה כאילו, בוקס קופץ. כן. זו הסדרה האהובה עליי. השאלה החמישית היא, מה הזמר האהוב עליי? אני חושבת שהם, יודעת עם טימברלייק, יש לו שירים מהממים. וגם הלהקה האהובה עליי, קולדפליי. למרות שעדיין זה לא לגילי, אבל אני ממש אוהבת את השירים שלהם. השיר שלהם עם ביונסה, שיר הכי יפה, עם ביונסה והודו, השיר הכי יפה שלהם עד עכשיו. זה, נכון? זה, כן, זה. אז כן, מה אני אוהבת ללבוש? איזו הופעה אני אוהבת ללבוש? גופיית בטן שבערך מגיעה ליד הקהל. שורט, ג'ינס, והעקבים, כמו של בר מינלי, היא אמרה שהיא אוהבת את הנעליים האלה, השחורות שלה, עם הקשירות האלה, עם האיקסים, כזה. וזה עקב, וזה לא גבוה כל כך, כמו של בר מינלי יש לי. שאלה שביעית היא, מה אני שונאת ללבוש? וזה טרנינג, כי זה דבר מעצבן, כי זה טרנינג, כובעים, סוודר, כפפות, וצעיף זה השנאה של החיים שלי, וחותלות, זה גם בחורף שמים את זה, וזה דוחה, זה מכוער. אוקיי, השאלה השמינית היא באמת שאלה מצחיקה. מה הייתי לוקחת להיבודד? טלפון, אוכל ומים עם אספקה לכל החיים. שאלה תשיעית, אם אני יודעת לשחות. אוקיי, עד גיל 10 לא ידעתי לשחות, אני מודה, אוקיי? ועכשיו אני בת 12, אז שנתיים אני כבר יודעת לשחות גם חתירה, לא גם חתירת בטן, כאילו, כך, כזה, ופרפר. אבל בטן, לא גם. ועכשיו השאלה העשירית היא, מה התחביבים שלי? קודם כל אני מתעמלת, אני אלופת ישראל, הראיתי לכם את זה, הנה הגביעים שלי, הראיתי לכם את זה בסרטון הקודם. רגע, סליחה על זה. זה גביע אלופת ישראל, זה הכוס אדומה בתוך המדלת שלי, וזה גביע ההוקרה שגם נותנים את מדליות. ואני עושה ציפורניים, כי ממש משעמם לי, ובהזדמנות אני אראה לכם את כל החומרים שיש לי לציפורניים. לא בסרטון הזה, אולי מחר. כן. שאלה 11 היא כמה אחים יש לי? יש לי 2 אחים ואחות מצד אבא. ובשאלה 12 והאחרונה, יש לי גלקסי J5. הטלפון שלי זה גלקסי J5. אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון, כן, ותעשו סאבסקרייב, כן, תעשו סאבסקרייב לערוץ שלי, תירשמו אליו, תעשו לייקים על הסרטונים,
אם אתם אהבתם את הסרטון הזה, תכתבו לי בתגובות, ואני אעשה עוד סרטונים כמו זה. אז אני מקווה שנהנה מהסרטון, ואני אעשה עוד ולוג אחד בערב ליריד ג'ד 2. אני מקווה שנהנה בסרטון, ונתראה בסרטון הבא. ביי!